אני אומר, תראה מה זה ההורים. שמרו עליך שהיית קטן. נתנו, עשו לך שמירה. היו חברת שמירה גדולה. טיפחו אותך. חיממו אותך. חיבקו אותך. הם יכלו גם להכות אותך, לעזוב אותך, לנטוש אותך. האכילו אותך. דאגו לצרכים שלך. היית צריך לרופא, לקחו אותך. היית צריך תשלום לבית ספר, אגרה. שילמו לך. לא הזכירו לך. היית צריך בית חולים, ימים ולילות ישנו איתך. הגנו עליך מפני הילדים הרעים. ילדים, אומרת הגמרא, הילדים הם רשעים. יש להם פה, הם יכולים לפגוע אחד בשני, לא חושבים עם ילדים, תינוקות. אומרת הגמרא, גידלו אותך. צעקת מטרנה, הביאו לך. האכילו אותך, לא ישנו בשבילך. אומרת הגמרא, ילדים הם חסרי אונים, תינוקות חסרי אונים. ילדים אפשר, יש להם גיל, אתה רואה, ילד מגיע לגיל 18, כבר מרגיש, אני עצמאי, למה דווקא 18? אומרת הגמרא, חי שנים, למה חי שנים? פתאום מרגיש שהוא יכול לחיות גם בלעדיך. פתאום יש לו כוח של חיות, חיים. עשו לך, לא שכחו אותך. עכשיו אבא שלך אומר את הגמרא, הפך להיות חסר אונים. לאחר מותו הפך להיות חסר אונים, שאינו יכול להטיב עם עצמו. מי יכול להטיב איתו? ממשיכים שלו. הילדים שלו. אבא שלך חסר אונים, הוא צועק. אני רוצה לאכול. אומרת הגמרא, מה המאכל והשתייה, השינה והמנוחה, המקלחת, הטהרה, הששון והשמחה? מעשה בניך הטובים. אתה צעקת, האכילו אותך, זה מעשה טוב עשה אבא. אתה היית מסריח, קילחו אותך. אבא שלך תיאר אותך, זה מעשה טוב שעשה אבא. אתה רצת גן שעשועים, אבא שלך עשה לך ששון ושמחה. יום הולדת אבא שלך כל שנה עשה לך. אתה לא מתבייש, לאבא שלך יש השכרה, אתה כבר לא עושה לו. והשכרה זה לא אוכל וסעודה. השכרה זה שיעורי תורה. השכרה זה לילוי נשמתו. היום אני רואה אנשים עושים השכרה, עושה לי פוזות, עושה לי, איך אומרים אצלנו, הוואנטות. עושה סעודה, מזמין קייטרינג. אתה רואה אנשים באים כמו בהמות, אוכלים, לא מברכים. באים, איזה עושים זה, זה אוכלים. אבל שיעור תורה כולם שומעים, מי שבא שומע. שבאים אליי הרב, מה לעשות? סעודה גדולה וקצת דברי תורה, מה לעשות רבנו, מה לעשות? כבר תעשה שיעור תורה. שים כמה בורקסים, כמה בוטנים, כמה זה מי שרוצה. שלט גדול, כל מי שאוכל בבקשה לברך לעילוי נשמת. אבל אתה רוצה את זה הכי טובה? תורה. דרשה שתשנה אנשים, שתזעזע אנשים, שיתעוררו לחיים, תראו לאן הגענו. אנחנו ישנים, אנחנו גמורים. תראו לאיזה מצב הגענו. אתה רוצה להטיב עם אבא שלך? צמח אותו. הוא חסר אונים. נו, תשים לו עכשיו על המצבה עכשיו, תשים לו פיתה שווארמה. מה, יעזור לו? הוא יאכיל אותך בשווארמה. הוא לא ישאיר אותך רעב. אומרת הגמרא, מה אבא, מה אבא? רעב הוא. על מה אבא רעב בשמיים? על שילדיו אינו מאכילים אותו במצוות תורה ומעשים טובים. אתה רוצה שאבא שלך יהיה שבע? תן לו תורה, מצוות מעשים טובים. עובר מישהו בכביש, אתה מוותר לו? הוא רוצה לריב, אתה עושה איתו שלום? אבא, אני עושה שלום כי התורה ציוותה אותי לעשות שלום. אבל יש למעלה עושה שלום במרומיו, והוא יעשה שלום עלינו. אבא, אני את השלום עשיתי בשבילך, תקדיש לו. יקרו לאבא שלך, בוא תראה את הבן שלך. יכל לריב עכשיו, הוא גם צודק. אבל הוא עשה שלום בגלל התורה שציוותה. ובגלל אבא שלו שכבר לא למטה, שתראה את המע... בוא תראה איזה מעשים עשה הבן שלך. אומרת הגמרא, מיד מעלים נשמתו. איזה שיעור חשוב זה.